אני נמצאת בתערוכתו של אריק פיקוסה, תערוכת צבעונית, עליזה, מרתקת. וזו הזדמנות לשאול אותו ולשמוע ממנו על התערוכה עצמה. כן, אוקיי. כמו בהרבה מאוד מהתערוכות שלי, מהעבודות שלי, הוויז'ואל, הנראות, הוא בדיסוננס לתוכן. כך שכל הצבעוניות הזאת למעשה נועדה למשוך את המתבונן, לנסות ולהבין למעשה מה הוא רואה, והקרקס שנמצא בחדר הזה הוא בניגוד לחדר הראשון של התערוכה. בחדר הראשון יש את תל אביב הבורגנית מאוד, מאוד מסודרת, בצבעוניות מאוד פסטלית, והיחס בין שני החדרים, אם אנחנו נפרק את המטאפורה של מה זה הקרקס הזה פה, זה שזה היחס בין החברה לבין עולם האומנות. התובנה מתוך התערוכה היא שעולם האומנות מתנהג כמו קרקס, והאמנים נמצאים בו בתוך זירה, שמבחינתם הם נמצאים במרכז הזירה, כמו במרכז העולם, אבל החברה עצמה מסתכלת עליהם מבחוץ, בסוג של אהדה מצד אחד, אבל גם דחייה. והדחייה הזאת, זה בדיוק מה שראינו קרה בתקופה של הקורונה. זאת אומרת שבתקופה הזאת, כשהתרבות נעצרה, כל הפיד שלי בפייסבוק היה מלא בקריאות האלה, איך אפשר לחיות בלי תרבות, אבל עצם מה שקרה הוא שהחברה הראתה שאפשר לחיות בלי תרבות. אבל מי שלא הבין את זה, זה אנשי הקרקס. תעצור לשנייה אחת, אני חולקת עליך, כי אני נתקלתי ברעב הנוראי, גדול, הכבד שנוצר בחברה על התרבות. לא, ברור שהוא נוצר, אבל... הוא יודע שכרגע יש התפרצות מטורפת של צריכה תרבותית. כן, אבל זה לא מנע מזה שהתרבות נעצרה ועצרו אותה. נעצרה, כן, אבל זה לא אומר שאפשר לחיות בלי. תראי, מי שמסתובב פה היום, כאילו, זה בדיוק אותם אנשים שמבחינתם החיים הם הקרקס. זה בדיוק אותם אנשים שנמצאים בתוך הזירה הזאת שמבחינתם אין חיים בלי תרבות. אבל אם את תסתכלי על סך הכל, האנשים, החברה, ואנחנו ראינו אותם בכל מיני מקומות, זאת אומרת, לדוגמה, גם בהפגנות בלפור, הדבר הראשון שבאו ואמרו, אלה פריקים. עכשיו, היחידים שלא רואים את זה, זה האמנים עצמם. בסוף של הסרט אנימציה שמוצג פה, הדמות שלי, שמופיעה תמיד בתערוכות, היא גם מכה בגונג, והגונג הוא הגונג של התובנה הזאת, שלמעשה, התפיסה שלנו את עולם התרבות והתפיסה של החברה הבורגנית את עולם התרבות זה לא אותו דבר. ומי שמדבר איתך כאן, מי שנמצא מסביבך כל הזמן, זה למעשה העולם שלך, שזה גם העולם שלי. בהחלט, אנחנו חיים בבועה, אין ביקור. אז על זה מדובר פה. התערוכה הזאת מנסה להבחן את הרעיון הזה שיש כאן את עולם האומנות שהוא זירה, שהוא שדה, סגור, שהוא קרקס, שמתנהל לפי חוקים אחרים. והחוקים האלה שהם הזויים, צבעונים והכל, הם נתפסים כמוצר צריכה על ידי החברה, אבל ברגע שהחברה צריכה לשרוד, הדבר הראשון שהיא תוותר עליו זה בדיוק את מה שהיא תופסת כעודף, ואנחנו מתוך עולם האומנות תופסים כחיים. זה משהו אחר. על זה התערוכה, וזה בניגוד לכל הצבעוניות והשמחה שלה. בהחלט מרתק, והגישה שלך לנושא מקורית ומעניינת. תודה. תודה רבה.